טוב, אז רציתי לעשות איזה וידאו קטן על צמח שנקרא יוקה, זה סוג של קקטוס, והצילומים האלה מאוד מאוד ישנים. פשוט מצאתי אותם במחשב והחלטתי להעלות אותם אחרי שנים שהם אצלי במחשב. למה בעצם אתם צריכים להכיר את היוקה? יוקה זה צמח, אני לא אומר, אני אומר נכון אולי יוקה, אולי אומרים יוקה, לא יודע, אבל זה צמח שמאוד קל להדליק איתו אש, אפשר להשתמש בו למקדח אש, בגזע וגם בכל הצמח עצמו. הוא מאוד מאוד דליק, זה אפילו שווה אם אתם רוצים ככה לדעת שאם איזו פיסת גפרור שיש לכם באמת תתפוס ישר את העץ שאתם משתמשים בו למדורה, אז אפשר בהחלט להשתמש כדי להכיר את הצמח הזה מהבחינה הזאת. הנה כמה תמונות שלו, תודה לכם על הצפייה, נתראה בווידאו הבא.